היום אני מוציאה ביסק מהתנור. זה יהיה מבאר. סופ דיש. גם זה. כיוון שזה כבר התקרר הכל, זה עוד אחד יצא יפה. ועבודות של תלמידות. מקסים. למה שולחים לי הודעות בזמן שאני מצלמת? זה כוכי עשתה. זה גם יפה. זה גם כן תלמידות יפה. זה חרוזים, כן? קצת גדולים הייתי אומרת, אבל גם דלס חרוזים. עוד חרוזים ועוד... ועוד כזה סבוניה. סליחה רגע, תראה את זה. זה בלון. בלון. זאת תהיה הקערה של זוהי. עשיתי לזוהי קערה. זה עשתה תלמידה, תלמידה, תלמידה. חמר לבן וחמר שחור. מעניין. זהו. ביי.